נעים להיות פה היום, טוב לראות את כולם. אני ליאור קינן מפלייטיקה. פלייטיקה, חברת משחקי המובייל מהגדולות בעולם. גדולה בישראל כמובן עם פורטפוליו משחקים מרשים, נכון, עם משחקים בטופ 100 העולמי, בוודאי אמריקאי. והיום אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אליי למסע ב-Land of Opportunities. וההזדמנויות שאנחנו מזהים לפנינו גם בעולמות הווב 3 וגם בזווית ההשקעות שלנו בתעשייה, בעיקר בסטארט-אפים הישראלים. אז אני בתשע כבר מעל 9 שנים עם אתגרים שונים שעברתי בתקופה הזאת. בין אם בהקמת סטודיו חדש של משחקים בפלייטיקה, או הובלת סטודיו גדול של משחקים, גם במונטריאול וגם בישראל. והיום הפוקוס שלי הוא באתגר שונה, בשני כובעים שונים. אחד מהם זה בהובלת האסטרטגיה של פלייטיקה בעולמות הווב 3, והשני, מתוקף תפקידי כנציג הבורד של פלייטיקה בחברות בהם השקענו, באמת לתמוך בחברות, בסטארט-אפים הישראלים, ולראות איך פלייטיקה יכולה לתרום עוד להאב הישראלי הזה. אז באמת נתפקס היום בשתי המקומות הללו, של ווב 3 ואינבסטמנטס. ונתחיל עם ווב 3, ובווב 3 אני רוצה טיפה לעשות יישור קו למען כולנו, מה מדובר בעצם, נכון? בסוף מדובר באבולוציה של האינטרנט, זה די פשוט. אם השלב הראשון של האינטרנט היה מאוד מאוד חד-כיווני, יכולנו רק לצרוך מידע, to read, הגיע השלב הבא בעזרת הרשתות החברתיות, שבעצם אנחנו כבר פעילים באינטרנט. אפשר להעביר מידע, לחלוק וידאו עם סטוריז, טקסט, whatever. כלומר, read נהיה גם read and write. אבל זה במחיר מסוים, שכל המידע הדיגיטלי שלנו בעצם בבעלות אותם ענקיות כטק, אפל, מטה, גוגל וכו'. וזה מוביל לשלב אבולוציוני מאוד מאוד סביר של ownership. כלומר, אתה מגיע לנו להיות לא רק יכולים לצרוך ולתת תוכן, אלא גם להיות הבעלים שלו. וזה הגדולה של ווב 3 בעזרת הטכנולוגיה של הבלוקצ'יין מאחורי הקלעים. אז עכשיו, סקירה קצרה על מה קורה ב-2022 בעולמות הווב 3 וגיימינג. ראשית, אנחנו רואים שהרבה מאוד פרויקטים של NFT, של PFP, Profile Pictures, כמו הבורד אפ, יקלאב, הקופים המשועממים וכו', מנסים למצוא עוד דרכים ליישומים מעניינים עבור הקהילות שלהם, והם הולכים למשחקים. נכון, זה ה-Holy Grail, מבחינתם, הרבה מאוד פרויקטים כאלה הולכים לכיוון פיתוח משחקים בימים האלה. רוב המשחקים צפויים בשנה הבאה עוד שנתיים. ומעניין מאוד לראות האם באמת זה יהיה מה שיציל את הפרויקטים הללו במצבם היום. כמו כן, מודל ה-Play to Earn שעלה לגדולה שנה שעברה, בעיקר עם Axie Infinity, נכון, הוא עליו, נסק וגם התרסק. הוא התרסק כי, אגב, בעיניי האישית, המודל הכלכלי שם לא באמת מחזיק מים, לא יחזיק באמת אף פעם, ולכן חדשות לבקרים קיימים מודלים חדשים שמנסים למצוא את הפתרון. מה זה אולי Play to Own, אולי Free to Own, אולי Play and Own, כל מיני דברים שם ברקע קורים. אני אגב עוד לא זיהיתי שום משחק או מודל כלכלי שמצדיק את עצמו, מאחל בהצלחה לכולם וממשיכים לעקוב כמובן בקרוב. עוד בנושא המטאברס, כמה שמענו על המטאברס, עוד מאוד עידו מקופלי גם מדבר על המטאברס. האם הוא כבר פה, האם הוא לא פה, אם הוא יהיה פה, בסוף הכל נכון, הוא גם פה, הוא גם לא פה, כל אחד בזווית ההסתכלות שלו על מה זה בכלל המטאברס. אז דברים בכיוון של מטא או סנדבוקס ודיסנטרלנד על בסיס הבלוקצ'יין כנראה לא יקרו בקרוב, הם עדיין ככה זמן להתפתח. אנחנו עדיין רואים במטאברס בעיקר משחקי ווב 2 קיימים כמו פורטנייט ורובלוקס ומיינקראפט שהזכירו כאן, שהם באמת מייצרים את החוויה האימרסיבית הזאת נכון להיום, אנחנו ממשיכים לעקוב. כן, דברים מאוד מעניינים קורים בעולמות הטכנולוגיה. רואים הרבה מאוד כלים טכנולוגיים שנבנים בהם בשנתיים האחרונות כדי לתמוך את תעשיית המשחקים להיכנס לתוך עולם הווב 3. בין השאר חברות שמקימות בלוקצ'יין ייעודי עבור משחקים, חברות שמקימות אתרי מסחר עבור NFT של משחקים, חברות אחרות שכל מטרתן היא פלטפורמה לממשק, לחבר בין משחק ווב 2 קיים לעולמות הווב 3. זה גם כבר רץ בדרך בזמן שנה, שנתיים, עוד אין פה איזה use case מספיק חזק בעיניי, אבל גם פה אנחנו כמובן עוקבים מקרוב. עוד רואים פרויקטים של אספנות דיגיטלית, NBA Top Shot, שהפציצו שנה שעברה, וגם סורר מחפשים טיפה את דרכם היום, ומוסיפים הרבה מאוד שכבות של gamification, של משחוק, על גבי האפליקציות שלהם, כדי לשמר עוד יותר את הקהל שמגיע, כי באמת זה מורכב. וכן, אנחנו רואים חברות ווב 2, AAA או Free to Play שניגשות לעולם הבלוקצ'יין גיימינג בדרכים כאלה ואחרות, וגם יוצאי חברות גיימינג שהיום מקימים חברות חדשות ומתרכזים בעיקר בזה. גם פה אנחנו מכירים הרבה מאוד חברות בארץ ובחול ועוקבים מקרוב. יש פה כמה דברים שנראים מאוד מעניינים. עוד שנה, שנתיים נראה לאן הדבר הזה באמת הולך. אז בואו נראה שנייה מה מעבר לפינה. מה אנחנו כן רואים שקורה עכשיו בעולמות המשחקים ולידם.
ופה זה טיפה זווית אישית שלי האמת, טיפה דיברתי על ה-Play to Earn. אני מאמין שהמודל הזה יחזיק יותר טוב ללא הטוקן בתוך המשחק, בלי באמת להוציא קריפטו קרנסי בתוך המשחק. NFT עושה הרבה היגיון בעיניי, ולשם אני מאמין שנראה עוד ועוד פרויקטים הולכים. כמו כן, אנחנו רואים הרבה מאוד ברנדים ענקיים, נייק וסטארבקס ועוד שנכנסים עכשיו חזק מאוד לעולמות ה-NFT כדי לחבק ולשמר את הקהילות שלהם הקיימות, שהם רוצים בעצם לעשות את כל זאת סביב קולקטיבלס. ופה נכנס אליהם משחוק, כי גם פה חלק ניכר מהשיח שלהם הם איך הם יחדירו עוד ועוד דרכי משחק כדי לשמר את אותם קהילות, את אותם פן בייס שיש להם איתם. וזה משהו שאנחנו מזהים שילך להיות כנראה מאוד חזק בשנה הקרובה. סטארבקס ממש השיקו את זה בשבוע האחרון, נייקי אמורים להוציא את זה עוד חודש, יהיה מאוד מעניין. אז פלייטיקה. מה פלייטיקה עושה בווב 3? וזה גם מה ששאלנו את עצמנו ביחידה של ווב 3 בפלייטיקה לא מזמן, והחלטנו לשאול את השאלה אחרת. זה לא מה פלייטיקה יכולה לעשות בווב 3, כי אפשר לעשות הרבה, נכון? ראינו את זה עכשיו. זה מה ווב 3 יכול לעשות עבור פלייטיקה. מה הכי נכון לנו לתקוף בעולמות האלה? ואם אנחנו מסתכלים על פלייטיקה, כאמור, אוסף של המון משחקים, מוצלחים מאוד, עם מיליונים שמשחקים אותם בחודש, עשרות מיליונים אפילו בחודש. בעצם המשחקים שלנו כבר ברנדים לכל דבר, וברנד זה סוג של קשר עמוק שנוצר בין הפרט לבין הארגון, במשחק במקרה שלנו. ואם אמרתי קודם שווב 3 מאפשר לשחקנים, לאנשים, להיות הבעלים סוף סוף האמיתיים של הנכסים הדיגיטליים שלהם, אז זה בעצם אומר שבזכות ווב 3 אפשר להוסיף שכבות אינטראקציה שיעמיקו בצורה מאוד משמעותית, עוד יותר אפילו, את הקשר הזה שיש בין השחקנים למשחקים. בסוף מבחינת פוליטיקה, חלק מהיתרונות התחרותיים שלנו זה באמת הקשר הזה שאנחנו מצליחים לייצר בין השחקנים שלנו למשחקים שלנו. וזה מוביל אותנו להזדמנות שאנחנו מזהים בווב 3, שהיא בדיוק זה. היכולת להעמיק עוד יותר את הקשר בין השחקנים שלנו למשחקים שלנו. כשאנחנו מסתכלים על היחידה של ווב 3 בפוליטיקה פנימית, אז מטרתה היא בעצם באמת לקדם את אותו קשר הזה ולהעמיק אותו עוד יותר בין השחקנים שלנו למשחקים שלנו. את זה אנחנו עושים באמצעות יכולת להוביל להגדלת הלויאליות והנאמנות של השחקנים דרך בעלות דיגיטלית, וכל זאת על בסיס טכנולוגיית הבלוקצ'יין שמאפשרת את הקיום של כל זה בצורה פנטסטית. וזה המעט שאני יכול לספר על מה פוליטיקה עושה בווב 3, ומכאן אני אמשיך לזווית ההשקעות שלנו. איך אנחנו משקיעים, בעיקר בסטארט-אפים ישראלים, ולמה. אז קודם כל אנחנו משקיעים בעולמות המסורתיים, כלומר משחקי casual, free to play בעיקר. יותר בשנים קצת שיש להם טוויסט מעניין, דוגמה טובה זה ההשקעה האחרונה בחברת Ace Games, הטורקית עם המשחק Fiona's Farm. כמו כן אנחנו מסתכלים על חשיפה לאזורי צמיחה חדשים, בין אם זה פלטפורמות חדשות לא שגרתיות בעולמות הגיימינג, כמו של לודו, שכבר אני אזכיר אותם, או טכנולוגיות פורצות דרך שמאפשרות ניהול טוב יותר של המשחקים, כמו דרך אנליזה, payment system, live ops ועוד, דברים שיאפשרו לנו ניהול הרבה יותר טוב של משחקים. וכאשר אנחנו משקיעים, לרוב אנחנו בבורד, במקרה הזה אני יושב בבורד, אנחנו באים כמובן גם ללמוד, אבל גם באמת להביא מהידע סביב איך משיקים משחק, מה המוניטיזציה הנכונה, מה הכלכלה הטובה, השמה של בכירים, חיבור לטלנטים, ייעוץ תמידי, זה הוואלה שאנחנו רוצים לתת פה. אז נעשה סקירה מהירה על החברות שהשקענו במאקרו בישראל. הראשונה, ספרינג גיימס. ספרינג עובדים כרגע על משחק פרי טו פליי בעולמות המובה, השוטרים, יחד עם טוויסט מעניין, שחלק מהקור לופ שלו יהיה UGC, User Generated Content, מהותי, שיאפשר למשחק הזה להתנהל בצורה מאוד שונה מה שאנחנו מכירים היום. המשחק צפוי לצאת בחציון הראשון של 2023, ממליץ לכם לעקוב בקרוב אחריו. כמו כן, לודו, ואסף פה לדבר עוד מעט בהרחבה, הביאו פה פיצוח אדיר לדרך שבה אנחנו צורכים תוכן של משחקים. אם היום גיימרים באים וצופים בסטרימרים האהובים עליהם, משחקים ופה זה נגמר, הם מאפשרים לך לשחק את הרגע שהשנייה צפית בו מיידית. זה אבולוציה פסיכית, חבר'ה מוכשרים בטירוף, אנחנו עובדים איתם צמוד מאוד עם הרבה מאוד טלנטים שם, חלקם גם יוצאי פוליטיקה, ואנחנו מאוד מאמינים בחברה הזאת ובמה שהיא תוביל הלאה. חברה שלישית, פרודרופס. פרודרופס בעצם עובדים בעולמות הדיגיטל קולקשנס, שפוליטיקה מאוד חזקה במשחקים שלה כבר היום. בעולמות האלה הם בעצם באים לתקוף את שני הכיוונים. גם מזווית האי-ספורטס,
קהילות האי-ספורט, הסטרימרים וכולי, לתת להם בעצם יכולת למוניטיזציה חדשה, לצד פנייה לקהל הסופי, לגיימרים שמשחקים משחקים שהם מאוד אוהבים, ותוך כדי משחק בעצם לקבל ולאסוף קלפי איסוף שהשחקנים האהובים עליהם, הגיימרים האהובים עליהם, הסטרימרים האהובים עליהם, וככה בעצם לפגוש את שתי הקצוות האלה בפתרון אחד. גם טרודרופס צפו לצאת בתחילת 2023. ואחרון זה קופלי, שהם בסטלף מוד, אז לא יכול לדבר הרבה. אבל בונים פלטפורמה על גבי מובייל פרסט בעולמות הקאז'ואל, שתאפשר פה לכל אחד, לכל אחת כאן, בעצם לבוא ולאפשר להם לבנות, להשיק, למנטז משחק מובייל תוך שעות. עידו גם הגיע לפה עוד מעט ויסביר טיפה על קופלי ואיך כל זה מתחבר לעולמות המטאברס. אז כן, לסיום, פלייטיקה כאן. פלייטיקה פעילה מאוד, גם בעולמות הווב 3, כאמור, בהתחלה בעיקר סביב החיבור השחקנים שלנו, וגם משקיעה בסטארט-אפים ישראלים. זה נאמר כבר פה קודם, בסוף יש פה חבר'ה עם טלנטים אדירים, אינוביישן שאנחנו לא מזהים בחוץ, שאנחנו רוצים לשמר. פלייטיקה אוהבת את הקהילה הישראלית, מחבקת אותה, רוצה לשמר את האבא הישראלי של גיימינג בטופ העולמי, אז אנחנו כאן בדיוק בשביל זה. מוזמנים לפנות אליי, ליאור קינן בלינקדאין, או לכן מהחבר'ה שלנו בקורפטב. החבר'ה, אני מזמין אתכם להצטרף אלינו, להמשיך להצטרף אלינו במסע של End of Opportunities, ובואו נשחק שם ביחד. תודה רבה.